בני אדם נמצאים בכל מקום, עם התיישבויות בכל יבשת. ניתן למצוא אותנו בפינות הכי מבודדות בג'ונגלים, באוקיינוסים ובטונדרות של כדור הארץ. ההשפעה שלנו כל כך משמעותית, שרוב המדענים מאמינים שהאנושות השאירה חותם קבוע לתיעוד הגיאולוגי של כדור הארץ. אז מה יקרה אם פתאום כל בני האדם על כדור הארץ ייעלמו? ללא אנשים שיתחזקו אותן, כמה מהיצירות שלנו יעמדו בפני בעיות באופן מיידי. שעות אחרי שנעלם, בתי זיקוק לנפט לא יתפקדו, מה שיגרום לשריפות שלא יכבו במשך חודשים במפעלים כמו במערב הודו, דרום ארצות הברית ודרום קוריאה. במערכות של רכבות תחתיות כמו אלו בלונדון, מוסקבה וניו יורק, מאות משאבות ניקוז יינטשו, מה שיציף את התעלות תוך 3 ימים בלבד. עד סוף השבוע הראשון, רוב הגנרטורים למקרה חירום יפסיקו לעבוד, וברגע שהשריפות יכבו, כדור הארץ יהפוך לחשוך בפעם הראשונה זה מאות שנים. אחרי החודש הקטסטרופלי הראשון, שינויים יגיעו יותר בהדרגה. תוך 20 שנה, מדרכות יישברו על ידי עשבים ושורשי עצים. באותו זמן, תעלות מוצפות ישחקו את הרחובות מעל ויהפכו אותם לנהרות עירוניים. באזורים בעלי אקלים ממוזג, מחזור העונות יקפיא ויפשיר את נתיבי המים האלו, ויסדוק את המדרכות ואת יסודות הבטון. צינורות דולפים גורמים לאותה תגובה בבנייני בטון. ותוך 200 חורפים, רוב גורדי השחקים יתחילו להתפרק ויקרסו. בערים שבנויות בדלטות של נהרות כמו יוסטון, הבניינים האלו ישתפו לבסוף לגמרי וימלאו נחלים בבטון קטוש. אזורים כפריים ופרבריים יתפוררו לאט יותר, אבל לא בדרכים כל כך מפתיעות. דליפות, עובש, חרקים ומחרסמים, כל האויבים המוכרים של בעלי בתים, עכשיו לא מטופלים. תוך 75 שנים, רוב הקורות התומכות של הבתים יירקבו וישקעו. והערימות של הריסות הבתים הן עכשיו בית למחרסמים ולטעות. אבל בעולם הזה של אחרי האנושות, למילה מקומי יש משמעות שונה. הערים שלנו מלאות בצמחים מיובאים, שעכשיו מתפשטים בפראות בבתיהם המאומצים. יקינטוני המים מכסים את נתיבי המים של שנגחאי בשטיח ירוק עבה. צמחי הוגוויד ארסיים עצומים גדלים על גדות נהר התמזה בלונדון. עצי אילנטוס סיניים בוקעים ברחובות ניו יורק. וכשגורדי השחקים ששקעו מוסיפים בטון מפורר לרצפת היער החדשה, חומציות האדמה צונחת ומאפשרת באופן פוטנציאלי לצמחים חדשים לשגשג. הגיוון הביולוגי הפוסט-אנושי מתרחב גם לממלכת החי. החיות עוקבות אחרי ההתפשטות הלא מבוקרת של צמחים מקומיים ולא מקומיים שמתפשטים לסביבות מחיה חדשות בעזרת הגשרים שנשארו. באופן כללי, התשתיות שלנו מצילות חלק מהחיות ודנות למוות אחרות. מקקים ממשיכים לשגשג באזורים הטרופיים הטבעיים שלהם, אבל בלי מערכות החימום שלנו, בני הדודים העירוניים שלהם כנראה יקפאו וימותו תוך 2 חורפים בלבד. ורוב החיות המבויתות לא מסוגלות לשרוד בלעדינו, חוץ מכמה חזירים בעלי תושייה, כלבים וחתולי בית פראיים. באופן הפוך, הפחתת זיהום האור מצילה מיליארד ציפורים בשנה, שהנדידה שלהן הופרעה על ידי אורות מגדלי תקשורת מעבבים וחבלי מתח גבוה. ויתושים מתרבים ללא הפסקה באחד המקומות הכי אהובים עליהם מעשי ידי אדם. צמיגים שישרדו כמעט 1,000 שנה. כשהחיות והצמחים משגשגים, מזג האוויר של כדור הארץ משתקם באיטיות מאלפי שנות השפעה אנושית. תוך 35,000 שנים, מחזור הצמחים מסיר את העקבות האחרונות של עופרת שנשארו מהמהפכה התעשייתית מאדמת כדור הארץ, וזה יכול לקחת עד 65,000 שנים מעבר לזה, לרמות הפחמן הדו-חמצני לחזור לרמות שהיו לפני בני האדם. אבל אפילו אחרי מספר מיליוני שנים, המורשת של האנושות תישאר. חרוטים בסלעי גרנית עמידים, הר רשמור באמריקה ישרוד 7.2 מיליון שנים. ההרכבים הכימיים של פסלי הברונזה שלנו ישמרו עליהם ברי זיהוי במשך יותר מ10 מיליון שנים, וקבורים עמוק באדמה, שרידי הערים שבנויות במישורי הצפה, נשמרו בזמן כסוג של מאובן טכנולוגי. לבסוף, גם השרידים האלה ימחקו מפני האדמה. האנושות לא תמיד הייתה פה, ולא תהיה לעד, אבל על ידי חקר העולם ללא בני האדם, אולי נוכל ללמוד יותר על העולם שבו אנחנו חיים עכשיו. לסרטונים מרתקים בנושאים כמו היסטוריה,
הרפתקאות בחלל החיצון, פילוסופיה המאתגרת את החשיבה, תשובות לכל שאלה אפשרית על גוף האדם ועוד, הרשמו לערוץ. זה המקום לעדכונים ולסיפוק הסקרנות שלכם.